سلام لكل ما قتل مغبي سلام لكل من تمني الزغطون لبيت خبات بطرد بيتي أنت ثابت نزوتي ثابت قيمات ميوخدة لما ما كلك ميوخدة بس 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 بس
trabalho para tudo conosco. أنت كوكاك ملوكات بنتربس نجوتي زي كما بكمت دغيم قدم قول سيفا غالي קודם כל נראה בצנא מבוכים חדן פינטרי וכתוב ביום יום כתוב שבת מבוכים תשווי זה שבת הלוטי עד אז הקודש ברוך הוא מברך את השבת הזאת ועד על ידי זה שהוא מברך בעצם את השבת הזאת אז הוא נותן לנו כוח לברך את כל השפתות מזורכים של כל השני קולים. אני עכשיו רוצה... אתה? אני עכשיו רוצה התוועדות לבית חב"ד. איך יש לך בית חב"ד? ביוטיוב. כל הכבוד. אני פתחתי לפני שלוש שנים. בזכות הקורונה. יפה, שתצליח. תקשר אליי כשאתה רוצה. תהיה בריא וחזק. אז כן. אז אתה יודע את זה. שיהיה הקודם ברוך הוא. הוא מברך את החודש הבא, את חודש תשרי, אז על ידי זה הוא בעצם נותן לנו כוח לברך את כל השפתות של כל התנקולים. קודם כל, זה הדבר הראשון. אז הדבר השני זה ככה. שאני טל ביום ראשון בלילה
לל... לסבן סבנטי. לא, תבואו כולם. תבואו כולם, לא? לכבוד רוחות אסטיסטית. טוב, אתם רוצים להישאר פה? יש לו אביש. עוד פן... עוד פן נתבד... עכשיו על... על כל הטיסה וכו' וכו' ועד אני... יעלה את... את ההתוודות שמדברת על... על הטיס של... לרבי. בין... בין שידור חי וביום ראשון עוד שאני אתוועד שמה בשדה תעופה עוד מאוד בכל מקרה אני עוד חמישה ימים צד לרבי אדוני אכתוב למעלה את המספר טלפון שלי כדי שתשלחו שמות לצלב וגם כדי שתתעדכנו בכל מיני קורא שם שלב הזה קודי די די דו אנחנו יצאנו מחי אלול. חי אלול זה מכניס חיות באלול. ואנחנו מתקרבים לקו אלול. שקפה אלול זה אלול של הבן של רב. רבי אלעזר מדבר לנקודת המשטרה. בחורה בשם היידי גרין מתבקשת להגיע ליד השירותים, מחפשים אותך. רבי אלעזר, הבן, הבן של רבי שמעון. ואין שלב הרבה סיפורים. אחד, אחד הציפורים שפעם אחת הוא, שפעם אחת הוא הלך
ואת רואה, לא כל כך יהיה יפה. אז אמר לו, כמה מכוער אתה? אז אתה אמר לבן של רבי, אם אני מכוער, אז תלך למי שאתה עושה ותגיד לו, טוב, רבי אלעזר, הוא הלך לעיר איפה שהוא היה צריך ללכת. ואז כולם כיבדו אותו. טוב, אז כולם הם כיבדו אותו. ואז הבן, ואז אותו העיד, והבן רץ ואמר לו, איזה מכוער אתה. כמובן שאחר כך בגמרא אומרים שזה היה אליהו הנביא. אז אותו האיש כבר, הוא ראה שכולם מכבדים אותו. שמי אתם מכבדים פה? אמרו לו, מה אתה לא יודע מי זה? זה הבן של רבי שמעון. אז הוא אמר, זהו, הוא אמר לי, איזה מכוער אותו. אז הבן רק לי, הבין מה הוא והלך לבקש ממנו סליחה. הוא לא צלח. ואז הבן של רץ ואמר, אם ככה עדיף למות, או חברותה או מיתותה. וזה גם שלח לדור הזה. למה? כי כמובן יש את אשר ילד מצויה. שלוריה עתיה. ו...
בבית השיר הזה עם... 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 ומספר סיפור... סיפור... סיפור על עומר. וכולם מתעללו בו ונצברו לו את המשקפיים ואף אחד לא רצה לצוות אותו. אז המורה אמרה נציב אותו עם הילדה המוזרה, ואז הם נהיו חברים. עד אותו אומר הוא לא יכול כבר לספוג את כל המכות האלו, אז הוא אמר להקדוש ברוך הוא. כבר לא היו לעומר כוחות, אז למה לקדוש ברוך הוא, אם אתה קיים באמת, אז אתה עושה לי תובבת ותיקח אותי. ובאמת הוא... נפטר או התאבד. ולגבי ההתוועדות לפני התפל לרבי, נראה לי ביום ראשון בלילה אני טען לרבי וגם שם אני אנשי סרטונים אז מה המסרת של של השיר הזה בעצם?
אז באמת זה עוד נשאר יותר אותי. זה בכל הבתי ספר, זה ילדים כאלו, ילדים מטריה. שאף אחד לא מתקל עלינו. אף אחד לא כולל, אף אחד מהצוות, מכל התלמידים. אני לא הייתי קורא להם חברים, אבל מכל התלמידים. אז בבקשה. תתייחסו אליהם. אולי על ידי שאתם מתייחסים אליהם, אז אולי תתחילו להם את החיים. עד לגבי התין של לרבי, החלטתי לתת סרטון מכאן, זהו. וזלת, כן. כשדור בחיים ביום ראשון. אז שבילים שבת שלום. לכולם. והעיקר גילו לעכשיו. שבת שלום לכולם.